וכן בספר מידות המיוחס לארי זכר צדיק לברכה, שצריך האדם להתבודד בינו לבין קונו, לדבר לשם יתברך רכות, כאשר ידבר העבד אל רבו, ובין עם אביו. וכן כל תלמידי הבעל שם טוב, הקדוש זכר צדיק לברכה, הלכו בדרך הזה, עד שבא נכדו, שהוא מורנו ורבנו ואדוננו הקדוש, אור האורות, אור הגנוז והצפון, הרב רבי נחמן, בן שמחה בן פגה, זכר צדיק וקדוש לברכה, מברסלב, בעל המחבר ספרי ליקוטי מוהר"ן ושאר ספרים, וחידש הדרך הישן והקדוש הזה, שדרכו בו אבותינו מעולם, ועסק הרבה בתפילה ותחנונים והתבודדות בשדות וביערות, ואמר שכל עסקו הוא עוד תפילה, והוא העיר עינינו בחשכת הפעלתנו ללמד אותנו דרכים ישרים איך להתנהג בזה, ואמר פעם אחת לאנשיו, תנו לבבכם לי ואוליך אתכם על דרך חדש הוא הדרך הישן שדרכו בו אבותינו מעולם, וגילה לנו אשר אין שום עצה להינצל מגודל התגברות היצר שתמיד הוא שוקק ומתאווה להכשיל את האדם, רק על ידי התבודדות, אשר כל אדם באיזה מקום וזמן שהוא ובאיזה מדרגה שהוא, כפי אשר כל אחד יודע את נגעי לבבו ומכאובי נפשו, יקבע לעצמו מקום מיוחד לשפוך שם לבבו לפניו יתברך עם כל מה שעובר עליו בלשון שאנו מדברים בו ולבקשו, שיקרבהו לעבודתו יתברך ויעזרהו שלא יתפס ברשת הבעל דבר חס ושלום, ואפילו אם כבר חס ושלום נכשל במה שנכשל, אם לא יתייאש עצמו מצעקה ותפילה לשם יתברך, יזכה בוודאי לקום מנפילתו, ואפילו, ואמר בזה הלשון, אפילו אם נופלים לתוך בוץ, צועקים וצועקים וצועקים. וכן, עוד דיבר מזה בכמה וכמה לשונות. וכן גם על צורכי האדם הגשמים הזהיר מאוד, שיתפלל האדם על כל דבר שחסר לו, הן דבר גדול והן דבר קטן, כמו בספר ליקוטי מוהר"ן על הפסוק, טוב השם לכל, הוא פירש שם, טוב השם לכל הדברים, הן לרפואה והן לפרנסה והן לכל דבר. כשמאמין כך, בוודאי יהיה עיקר השתדלותו אחר הקדוש ברוך הוא, היינו רק להתפלל אליו יתברך על כל דבר ודבר, ולא ירדוף אחר תחבולות רבות, כי אינם מועילים כלל, ומעט של מעט המועילים אינו יודע מהם ואינו יכול למוצאם, אבל לקרוא לקדוש ברוך הוא זה טוב ומועיל לכל דבר שבעולם, וזה יכול למצוא תמיד, כי הוא יתברך תמיד ישמע את תפילתו. ואמר שאדם צריך לקבל כל השפעתו והצטרכותו רק על ידי תפילה, ועל כל הדברים הן דבר גדול הן דבר קטן יתפלל השם יתברך, כי אם לאו אף שהשם יתברך נותן לו כל מה שצריך, הוא כמו בהמה שהשם יתברך נותן לה גם כן כל הצטרכותה בלא תפילה. ובפרט לעניין עבודת השם, בוודאי אין שום עצה, רק תפילה. ואמר שהתפילה היא עצה כללית בשורש לכל העצות המובאים בספריו הקדושים. כי אומנם ספריו הקדושים מלאים עצות נוראות ונפלאות על כל דבר ודבר בעבודת השם, עצות השם אשר לעולם יעמדו, אבל העצות בעצמם קשה מאוד לקיימם, ועל כולם עיקר העצה היא רק תפילה והתבודדות. ואמר שמקטון
בעד גדול אפשר להיות איש ישראלי כי אם על ידי תפילה והתבודדות. וגם חיזק אותנו מאוד שלא ייפול האדם בדעתו כלל כשרואה לפעמים שנעשה ליבו מטומטם מחמת גודל הדחקות והאיסורים העוברים עליו בגשמיות וברוחניות, או מחמת תרדתו במשא ומתן ואינו יכול לדבר את אשר עם לבבו, כי יקר מאוד בעיני השם יתברך כל דיבור ודיבור שזוכה האדם לדבר לפניו יתברך מתוך עוצם דוחקו ועניותו בגשמיות ורוחניות. ואמר אפילו כשאין האדם זוכה לדבר לפניו יתברך רק דיבור אחד, ואפילו רק ריבונו של עולם בלבד, גם זה יקר מאוד אצלו יתברך. ולימד דעת אותנו, אשר בעת שרואה האדם שהוא רחוק מאוד מהשם יתברך, וליבו מטומטם מאוד ואינו יכול לפתוח את פיו, מוכרח האדם לחפש בעצמו נקודות טובות הנמצאים בו עדיין, ויחיה עצמו בהם ולהודות לשם יתברך עליהם, ועל ידי זה יפתח פיו ויוכל להתפלל ולפרס שיחתו לפני השם יתברך כראוי, כמו שכתוב בליקוטי מוהר"ן על הפסוק הזמרה לאלוקי ברודי. וכן הוא בגשמיות, גם כן גם כשעוברים על האדם צרות ואיסורים שונים והם אוטמין את לבבו עד שקשה וכבד לו אפילו להתפלל ולפרש שיחתו וצערו לפני השם יתברך. אז דווקא צריך האדם לחפש ולמצוא את ההרחבות שהשם יתברך מרחיב לו בתוך צרותיו והטובות שעשה עמו עד הנה, ולהודות לשם יתברך עליהם, ועל ידי זה בוודאי יופתח לבבו ויוכל להתפלל ולצעוק לשם יתברך כראוי. ובליקוטי הלכות הלכות כלאי בהמה כתוב שזהו בחינת לעולם יהיה אדם מודה על העבר, ועל ידי זה יוכל להיות וצועק לעתיד לבוא בחינת לך אזבח זבח תודה ובשם השם אקרא. הוא מפרש בזה מה שכתוב אצל דוד, מזמור לדוד בבורכו מפני אבשלום בנו, השם מה רבו צרי וכו'. כי על ידי שהתחיל לזמר המזמור ולהודות לשם יתברך מה שאבשלום בנו רודף אחריו, כי סתם ברע מרחם על אבא, סתם אבא מרחם על בן, כן? על ידי זה היה יכול לצעוק כראוי אחר כך השם מרבו צרי, ובלא העצה הזאת היה קשה לו אז לצעוק לשם יתברך כראוי. ואמר רבנו הקדוש, אשר עיקר הכלי זין של איש הישראלי לנצח את יצרו הרע הוא רק התפילה וההתבודדות, ועל ידי כל דיבור ודיבור של תפילה והתבודדות הוא מנצח הרבה. וכמובן בליקוטי מוהר"ן, ואף על פי שמחמת שאין רגע בלא פגע, בוודאי היו צריכים לקיים אין רגע בלא פגע ובקשה. אבל פי כן, גם מעט הדיבורים שזוכה אדם לדבר לפניו מתוך עוצם דוחקו ועניותו באיזה פעם ביום ונושא עיניו למרום ופורס כפיו לפניו יתברך, גם זה יקר מאוד אצלו יתברך. וכמבואר גם בספר בזוהר הקדוש על הפסוק תפילה לעני כי יעטוף, כמה וכמה יקר אצל השם יתברך תפילת העני, אפילו העני מתפלל על צרכיו הגשמיים על חסרון פרנסתו.
וכתוב בליקוטי הלכות שכל שכן וכל שכן כשאדם מרגיש עניותו ושפלותו במעשיו הרעים, ובפרט כשנופלים על האדם שני מיני העניות, שהוא עני מן הדעת מריבוי קלקוליו העצומים, וגם הוא עני ומחוסר פרנסה מאוד, והעניות וחיסרון פרנסתו מבלבל אותו מאוד, וכשמשכיל על דרכיו ומטה ליבו לרמזים והכרוזים שהשם יתברך קורא אותו בכל יום, ורואה שאין לו שום תקווה גם מימין ומשמאל, אין סומך, מעשיו מקולקלים מאוד ופרנסתו דחוקה, ואשתו ובניו צועקים לחם ופרנסה ומלבושים ושאר הצטרכות ההכרחיים. וכשהוא מתגבר מכל זה, ושהופך שיחו לפני השם, יתברך בתוך עוצם עניותו ודוחקו בבחינת תפילה לעני, כי יעטוף, זה יקר מאוד אצל השם יתברך. כמו שכתוב, כי לא בזה ולא שיקץ ענות עני, ולא הסתיר פניו ממנו, ובשבעו אליו שמע, מכלל שראוי לבזותו ולשקצו ולהסתיר פניו ממנו, אך רבים רחמה ואינו מבזו ואינו משקצו. וצריך האדם לחזק עצמו בעניין זה של התבודדות ושיחה בינו לבין קונו בכל מה שעובר עליו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.